שלום, אנחנו בדף זין ממסכת בכורות. הערנו אתמול שהכללים שנקטו בהם חז"ל מדויקים להפליא, ודבריהם נוסחו על סמך רוחב ידיעותיהם והמסורת שקיבלו מרבותיהם. הכלל שהתייחסנו אליו מופיע במשנה והוא היוצא מן הטמא טמא, היוצא מן הטהור טהור. מכלל זה למדנו שאם נולד מבהמה טהורה מין בהמה שצורתה כשל בהמה טמאה, מותר ובאכילה על פי הכלל האמור. עוד למדנו מהכלל הזה שחלב היוצא מבהמה טמאה גם, גם כן טמא. למרות שכדי להתיר חלב של בהמה טהורה, הוצרכנו להיתר מיוחד, משום שלכאורה דין החלב הוא כעבר מן החי, ועוד שלמאן דאמר אחד, דם הוא אותו חלב הוא בעצם דם הבהמה שנעיקר לחלב משום שבעל החיים מבחינה ביולוגית, יותר נכון הנקבה של בעל החיים, אינה מסוגלת ליצור רקמת הרחם, רחם חדשה בזמן אחרי הלידה. בסוגיה שלנו בדף ז עמוד א' בתחתית העמוד, הגמרא דנה בשאלה נוספת שיוצאת מהכלל הזה. אומרת הגמרא כך, המילים שהיוצא מן הטמא. באו מינם מרב ששת, מי רגליים של חמור מהו? אמרתם שיוצא מן הטמא טמא. מה דינם של מי הרגליים? בלשוננו השתן. האם השתן הוא בעצם חוץ מכבודכם? הוא דבר שהוא נחשב חלק מהבהמה או שהוא כנוס כמו שנראה בדבש וכמו שדיברנו קודם? ותיבה אל עד הסוסים וגמלים למה אתה שואל רק על חמור? חמורה, תשאל גם סוסים וגמלים. ממשיכה הגמרא ואומרת, השאלה שלי בגלל שסוסים וגמלים, למי בעיה להו? דלע חירב אל הדם ולחלב. מי שלהם אינם עכורים כמו מי של החמור, של החמורה, שהם נראים כמו חלב. שמה מיה עול מיה נפוק. נכנס מים יצא מים. כי כמי בעיה להו דחמור. למה? כי החמור עכירה ודם עולה חלב. אם ככה נשאל, מי קמים כמימצה ואסירה? זה בעצם מתמצה במיגופה, ובעצם זה יחשב כאילו איבר מן החי, כפי שהערנו, ואז הם אסורים. עוד ילמע שנאמר, מיה עול מיה נפוק. נכנס מים, יצא מים, אבל הם בצבע לבן. מסבירה הגמרא, היידה עכירה, הסיבה שמאחורים זה רק הבלה דוויסראו. זה רק מה שנקרא, מהחום של הבשר, הם הפכו להיות לבנים. אבל הם בעצם מים כמו כנוסים. אתם, אמר להם רב ששת, למה אתם שואלים? תן ניתוח, כבר למדנו. היוצא מן הטמא, טמא. היוצא מן הטהור, טהור. מי לה כאמר. לא נאמר מי טמא, מ"ם של בחל"ם, אלא יש כאן מילת יחס שלמה. כתוב מין הטמא, ולא מי טמא, דף ז עמוד ב', והנני נמא מינא דטמאו, כאן יש לנו, לא נאמר, מסביר לנו רש"י. כשכתוב מן טמא משמע מינו של הטמא, וכשכתוב מי טמא היוצא מגופה, הבדל יפה וברור. ואיכא דאמרי דסוסים מוגמלים לא קמי בא אליהו. יש אומרים שהשאלה על סוסים מוגמלים אינה השאלה. למה? דלה שתו אין אשה, אנשים לא שותים את, ה... את מי הרגליים הזה. כי קמי בא דשתו דחמור, דשתו אנשיהו מעלה קונה. על אף הצד המזוויע, כשאתה שומע מי רגליים, בכל זאת אנחנו יודעים שהמי רגליים היו בשימוש של כמה דברים. כולנו מכירים מפרשות הקטורת, והלא מי רגליים יפין לה. כלומר, לולא השם המצמרר מי רגליים, היו נכנסים מהרגליים למקדש, והם נעשו רק מפני הכבוד. אגב, המקור של הברייתא הוא במסכת כריתות דו"ב. גם מסכת שבת, אחד מחומרי הניקוי, היו מי רגליים, אפשר להתבונן בפרק תשיעי שם בשבת, אם כן, המי רגליים היו בשימוש על אף שמם. וכאן כאן הדיון שלנו נסוב, האם נחשיב באמת את החלב כמו הדבש שכנוז לתוך הדבורה, או שמתמצא בתוכה כפי שיערנו. וכאן היה שימוש נוסף למרגליים, גם הועילו למחלת הירקון. הרב שטיינזז מסביר שמחלת הירקון זה כנראה מחלת הצעבת. הירוק בדרך כלל וחז"ל הוא גם הצהוב, גם אחד מהגוונים של הצהוב. הוא מעיר גם שגם בספרות הרפואית היוונית של העת העתיקה, גם יש המלצה, שתיית מרגליים של חמורים כתרופה למחלה זו. כבר שמעתי על התרופה הזאת גם כן לפי אנשים, ואפילו אשתי שתחיה פעם השתמשה בזה לאיזשהו עניין, ואכן זה הועיל, כרגע שכחתי לאיזה תרופה זה היה. אמר לי רב ששת, תניטוע. אנחנו כרגע רואים באיכה דאמרה, את אותה ממרה, רק ביש אומרים, שהיוצא מן הטמא טמא, והיוצא מן הטהור טהור, והאי נמי מטמא כאתה, והרי זה יצא מטמא. כאן הגמרא שואלת את מה שהערנו קודם לכן בעל פה. מפני מה אמרו אתמול? מפני מה אמרו דבש דבורי מותר? למה התירו דבש הדבורי? דבורה היא בעל חיים אסור. עונה הגמרא מפני שמכניסות אותן לגופן, והן ממצות אותן לגופן. זה לא, הדבש הזה עצוב שנכנס לגופה של הדבורה, הוא לא בעצם עובר איזשהו תהליך שדורש את גופה של הדבורה באופן מדויק ומצריך מתוכה איזשהו משהו משם. אלא בעצם נכנס ויוצא רע יחד, כפי שהערנו אתמול, עם מנזימים מסוימים. אה דאמר כרבי יעקב דאמר דובשה רחמנה שריה. באמת, הדבש היה אמור להיות אסור, התורה התירה אותו. לטניא רבי, יע... רבי יעקב אומר, אך את זה תאכלו מכל שרץ העוף, זה אתה אוכל. ויהי אתה אוכל שרץ עוף טמא. שרץ עוף טמא בהד יכתיב. כתוב מפורש, אלא שרץ עוף טמא אתה אוכל, אבל אתה אוכל מה שעוף טמא משריץ. ואיזה זה? זה דבש דבורים. יכול אולי גם לא רק דבש דבורים, אלא דבש גזין וצירין. אמרת לא? אז תגיד לי למה. ומה ראית לרבות דבורים ולהוציא גזים וצירין, למה אסרת את הדבש של הגזיין והצירין? הגזין, גם כאן הרב שיין זה מסביר, זה מפי חלק מהוורשים זה מזוהה כאחד הדבורים, רק מזוהה יותר עם הציקדה, שהיא מתפרנסת ממציצת צוף צמחים, או הפרישה נוזל מתוק שהוא כנראה דבש. אז כנראה שמה, וכשאנחנו מתארים את הדבש הזה, אנחנו אומרים דבש גזין. לעומת זאת, כשאנחנו אומרים דבש דבורים, אנחנו אומרים דבש. אז אין לו שם לוואי. כמאל נזלעד עתניא, דבש הצירין והגזין טהור ומותר באכילה, תלוק רבי יעקב, טהור על עלמא עם מחשבה. זאת אומרת, גם כן, כאשר הוא רוצה שהדבש הזה יהיה ראוי, הוא צריך לחשוב שהוא עומד להיות ראוי לאכילה. תניא נמי אחי שבראתה שסוברת ככה דבש בחברתו מתעמת ומטומאתו אוכל, אוכלין, שלא במחשבה. כלומר, קודם שרדו אותו צריך לחשוב שבשיה, שיהיה ראוי לאכילה, והוא אה, אה, לא צריך מחשבה אה, ל, ל, כדי לאכול אותו. מאחר שבדרך כלל הוא ראו לאכילה, ומכאן ראינו. אני רק הוא קופץ כרגע על קטע אחד בגמרא, כדי לראות גם את המשנה. אה, דג טמא שבלע דג טהור. זאת מציאות מעניינת. דג טהור, אה, אני יודע שהוא ראוי לאכילה, יש לו סנפיר וקסקסת, כפי שכבר למדנו מסכת חולין. מה קורה אם דג טמא בלע דג טהור? לכאורה, אם אני מזהה שהוא טהור, הכל בסדר. הגמרא בהמשך תסביר למה, למה הייתי חושב שזה יהיה אסור. ובכל מקרה, המשנה פוסקת שמותר באכילה, לעומת זאת טהור, שבלע דג טמא, העובדה שהוא בלע לא הופך את זה למותר. אסור באכילה לפי שאינו גידולו, הוא לא גדל.